לפני שנראה טבלה מעניינת שעשינו על המלחמות, רוסיה אוקראינה, לפני זמן, ומה שראינו עכשיו בחדשות הגלינו, רב חיים קניבסקי מתייחס למלחמת רוסיה אוקראינה, שדרגלו של משיח, התפלל ללמוד בהתמדה, שיהיו גם חיים, כאשר נשאר בעמי להתחזק, ואת המלחמה מחבר העולם. עוד המדרש מפורסם, מדרש בראשית ברא, בראשית רבה מבית ד', אם ראית המלכויות מתגאות אלו באלו, צפה לרגלו של משיח, תדע, שכן, שהרי בימי אברהם, על ידי שנתגאו המלכויות אלו באלו, בא גאולה לאברהם, לא, משהו יכול להתפתח, עם כל זה עם ישראל, אברהם, כל הדברים מעניינים, טבלה באמת שעשינו, מה מישהו גם האנגלית, האנגלית גם צריכה לדעת מה קורה, וכל זאת, זה מיעוט, אם אולי לא כך ברור, אבל נראה פה את העיקר הדברים, מאוד מעניין. מה שחיפשנו זה את הפגישה הטובה של מלכויות, אתם יכולים לראות בשחור מלכויות, ומתגרות, כן, המם זה קצת למעלה, יכול מתגרות, דרך אגב מעניין שזה בעצם בספר אחד שמות, לא רואים, אבל בכמה פרקים, מאלף עד יוצאת, בכל זאת, מעניין. כל מה ראינו בפגישה הכי טובה של מלכויות מתגרות, כפי שהמדרש אומר, ראינו מאוד מעניין, ראינו מיד את משיח מופיע, אפילו פעמיים, גם פה מופיע בזה משיח, ועוד פעם אליהו מופיע פה טוב, מופיע פה משיח עוד פעם, משיח בן יוסף, ועוד פעם משיח, משיח בן דוד, משיח בן יוסף, אולי משיח בן קורש, שפעם זה דולה טראמפ, שיקריר בישראל, יעזור לישראל, מי יודע. בכל מה שמעניין זה, שרואים פה את השנה הזאת, תשפ"ב, מעניין, אבל גם רואים, מאוד מעניין, את תשפ"א, בעצם ידוע מה שחתם סופר אומר, שמאשפות ירים אביון, נראה זה כבר ל-190 שנה, ל-190 שנה, אפשר לראות את זה בספר שלו, כדי שחתם סופר על התורה, ויקרח בחוקותיי, שם מביא מהשפות ירים אבון, השפות כתוב לי, וכמר תשפ"א יתחיל, להרים את האביון לישראל, עדיין ישראל בהשפה לצערנו, מצב כזה, רואים ממשלה כזאת, מצב רוחני, חילולי שבת וזה, אבל ירים אביון לקראת השמיטה, בתחילתה אמלם אומרת הגמרא בסנהדרין פרק ח' צדיק ט' עמל א', מלחמות, נו, יש עליו את זה כבר את השלב הזה, צריך לחכות למצוא שביעית, שיבוא משיח, שהגמרא אומרת, נו, מקווה שעושה תשובה, זה יבוא לפני זה. והתשובה היא בעצם המטרה של כל הדברים האלה, של אברהם, במרכז אפשר לראות פה, תשובה, כן, תשובה, לא יומן, מופיע במרכז, זה גם לא פשוט. מה? במרכז הדברים, כל פורענות שבאה לעולם, אומרים חז"ל במסכת יבמות, אינה בשביל ישראל. להחזיר את ישראל בישובה, לראות מה קורה בעולם וללמוד מזה. מה בין תורת יוסף, מה נכנס שבין יוסף, נקווה שהמשיח שיחזיר את הקרקע לקראת משיח בן דוד, שיבוא עם אליהו ביחד, ידוע שמשה גימטריה שילו, יבוא עם אליהו. יש לנו פה רמז מלחמה שמתגרים בה ישראל, זה מצורים פה את המנאי, לא יומן, המנאי מופיע שם, כן? זה אמן של היום, אמן, לא אומר הרי הקדוש למה אמן יש האותיות אל אמן, בגלל שממנן זה אותיות חסות של גבורה, מנספח גבורות, כן, בגרמניה יש ממנון, אייכמן ממנון, מנגל ממנון, חמניסקי, וגם לעומת זה משיח, זה לעומת זה מנחם. לא שמות, אומרת הגמרא בברכות, אשר שם שמות בארץ, אל תקרא שמות על השמות. השם של המדינה מסבירה לפעמים שם יש שמות. בכל זאת מאוד מעניין, ההופעה הזאת, כפי שאמרנו, שיש לנו מלכויות, מתגרות, וההתגרויות האלה השנה הזאת והקודמת. והתקווה היא באמת ש... הכל בשביל ישראל, נו, נקווה שהסוף יגיע ונראה את גדלות ישראל עם ביאת המשיח במהרה.
בימינו אמן.